טוב, קמתי מבשורה לא משמחת במיוחד. הבעלים של הדירה שלי, מי ששכרתי מהם את הדירה, רוצים לחזור אליה. אז כן, החופשה נגמרת. אבל היי, עוברים לבית חדש. הוא בטח הרבה יותר גדול מהבית הקודם שלי. לבית החדש אני לא עוברת ממש עכשיו אני עוברת לבית כזה של אמצע, עד שאני עוברת לבית השני, משהו כזה. הבית שאני אמורה להיות פה עד שיעבירו את כל הציוד שלי לבית החדש, הוא נמצא במאפייה. נשמע קצת מוזר. אבל טעים פה רק לפני יומיים. איך אני כבר חוזרת? פה יש את השירותים של המאפייה פה, ושם יש את המטבח הזה. אז כן, רק זה הבית שלי. אבל לא נורא. אבל אמרו לי שהמערכת פה נחמדה, אז... אוי, הנה היא באה. שלום. שלום. טוב, כאן זה הבית שלך. ועד שתעברי לבית החדש שלך, את תהיי פה. תודה רבה. וואי, היא ממש חמודה. בוקר טוב לכולם. כפי שאתם יודעים, עכשיו אנחנו בארץ. עכשיו אני הולכת לאסוף את כל הציוד שלי מהבית. טוב, הגעתי. הבאתי את כל הארגזים כדי לארוז את כל הדברים, אז יאללה. הרסתי, גם פופי פה. אני כל כך מתרגשת לעבור לבית החדש. אוקיי, שמתי פה את כל הציוד, ועכשיו אני הולכת לעזור לה בחן. אוקיי, הכל טוב, בינתיים אין הרבה לקוחות. אוקיי, עזבו את מה שאמרתי. אל תזלזלו בחיים. זה מלא לקוחות. אוקיי, אני צריכה להתרגל. היי, מה את רוצה? אני רוצה עוגת יום הולדת לילדה שלי. אוקיי. הנה העוגה שלך. תודה רבה. היי, היי. היי. היי, מה אתה רוצה? אני רוצה עוגה. מה קורה להם עם העוגות? אני מצטערת, לא נשארו לי. מה זאת אומרת לא נשארו לך עוגות? אני רוצה עוגה. אם עכשיו לא מביאים לי עוגה, אני הולך להתלונן. כן, אני אביא לך עוגה, הכל בסדר. חכה פה רגע. אוקיי, עוגה, קח לכין עוגה. איך בדיוק מכינים עוגה? אוקיי, נראה לי שזה הדברים כדי להכין עוגה. ספר מתכונים. לשים את החלב בתוך המיקסר. אוקיי. קמח. לערבב. אוקיי, זה מערבב. אוקיי, חתכתי את הפירות. יצא לעוגה פירותית וטעימה. רק נשאר להכניס לתנור. אוקיי, עכשיו אני יכולה לנוח. אוקיי, העוגה יצאה מהתנור. אני מקווה שאני... הנה העוגה שלך. תודה לאל, כמה זמן לקח לכם? אני מצטערת, הייתה תקלה קטנה. אני מאוד מקווה שזה יהיה טעים. אוי, זה נוראי, יש לזה טעם של חננה. אוי לא, שמעתי צעקה. שלום אדוני, איך העוגה שלך? תזמינו אמבולנס. אוקיי, אבל לא צריך להגזים. תודה לאל, סוף סוף הוא הלך. אני שמעתי שלקוח התלונן על זה שהביאו לו עוגה מגעילה. לא יודעת. את רוצה להתגרש מפה? לא יודעת. אוקיי, נמאס לי, את מפוטרת. לא, בבקשה, אין לי איפה להיות. נו טוב, הזדמנות אחרונה. תודה רבה. אוקיי, אחרי הניסיון די כושל שלי להכין עוגה, היא אמרה לי שמחר אני הולכת להיות באזור של הגלידות, איפה שכמעט אף אחד לא בא. כן. מה שכן, התחיל להיות מאוחר, אז לילה. בוקר טוב, היום אני אהיה בדוכן גלידות, אני מקווה ששם ילך לי יותר טוב. טוב, בינתיים אני אשב לי קצת בנדנד כבר לילה ואף אחד לא בא. היי, אני רוצה גלידה. אוקיי, בבקשה. תודה. אוקיי, אתם לא ראיתם כמה זמן חיכיתי פה. חיכיתי פה שמישהו יבוא אבל הרבה מאוד זמן. וכן, זה הלקוח היחידי. כנראה שזה התפקיד בשבילי. כן, תפקיד. אוקיי, היומיים האלה עברו בהצלחה. אתמול הייתי כל כך עייפה שאפילו לא החלפתי בגדים או התקלחתי. אבל סוף סוף אני עוברת לבית החדש. טוב, אז לפני שאני עוברת לבית החדש, כאן נגמר עוד סרטון עם רוני. ביי, נתראה בסרטון הבא שאתם רואים את הבית החדש.